היי! שלום! מה קורה? בוקר טוב! מה נשמע? היי לכולם, היי! זוכרים את מאי שצילמתי איתה את הסרטון למחוק את המילים? למחוק את המילים! איך שכחת? סליחה, זה פשוט. אנחנו עכשיו נדבר לנו. בכיף. את מלכה באמת, כל העזרה לא מובן אליו, שאת עושה את זה. נתראה, נהיה בקשר. סבבה, מעולה, תודה. אז בוקר טוב לכולם. השעה, לא, מה בוקר טוב? 11:52, ממש עוד שנייה צהריים. איזה חרוז מקסים. אז הייתי עכשיו מלא על המחשב, עשיתי פגישה עם מאי. תגידו לי אם ראיתם את הסרט שעשינו ביחד. האמת שמלא זמן לא ראיתי אותה, ופתאום כזה לראות אותה זה, אומייגאד, היא עדיין נראית באותו גיל, והלוואי עליי, כי אני כן נראית קצת שונה, נראה לי, כן? הייתי אז בת, נראה לי, 20? אני מסתכלת על הסרטונים הראשונים שלי ביוטיוב ואני אומרת וואו כמה שהשתניתי מבחינת מראה וגם מבחינת אופי, אבל יכול להיות שבעיניכם לא כזה השתניתי, לא יודעת, מעניין אותי לשמוע, תגידו לי אם אני נראית שונה, למרות שאני גדולה ממנה כולה בשלוש שנים. היא נראית בת 16 ואני נראית בת, לא, אני חושבת שאני גם, אני לא נראית בת 16 אבל אני גם נראית בת איזה 20, אני אחמיא לעצמי, למה לא? תגיבו לי בת כמה אני נראית לכם. בתכלס אם לא הייתי נראית צעירה אז לא היו מביאים לי אודישנים של תלמידות בתיכון. התפקיד הכי מבוגר שהביאו לי לאודישן אי פעם זה חיילת, שזה תמיד כזה מחמיא לי, אני כזה מה שכן, אני אף פעם לא עוברת את האודישנים האלה, אז כנראה שמלהק מסתכל ואומר לא, היא לא נראית לי ילדה. וואי, לאחרונה אני מה זה לא בלופ. אני שוכחת לאכול ארוחות בוקר. כשאני לא אוכלת בבוקר אני מרגישה הרבה יותר יפה. שעה כבר 12, זה כבר ארוחת בוריים בשבילי. אני מרגישה לאחרונה שהשגרה שלי בבוקר וגם בערב לא משהו. אמנם אני קמה מוקדם, אבל אני כל יום קמה בשעה אחרת. מ-6 עד 8 כזה, 8 זה הכי מאוחר שלי. לרוב אני לא אוהבת לקום בשעה הזאת. ועד לפני שנה היה לי שגרת בוקר מאוד מסודרת. הייתי קמה ב-6, אוכלת ארוחת בוקר בזמן, מתחילה את העבודה שלי. עכשיו הכל נורא מפוזר. אין לי איזה לוח זמנים, אין לי סדר. אני צריכה להתאפס על זה. הבנתי שאני לא יכולה שזה יהיה לי בראש. אני צריכה לכתוב את זה על דף. יהיה לי מסודר מול העיניים, וככה אני אדע מה לעשות. וגם השגרת ערב שלי היא די רופפת. אני מרגישה שההרגלים שלי לא טובים ושאני צריכה לשפר אותם. זה מתחיל מהדברים הכי קטנים בעולם. עד לפני שנה הייתי הולכת לישון ב-10-11, עכשיו אני, אתם יכולים למצוא אותי במיטה עם פלאפון, רואה סרטונים ביוטיוב עד שאני נרדמת, והשעה כבר 1-2, שזה הרגל גרוע. בא לי לשנות את זה, זה לא טוב לי. אני גם מרגישה שזה גורם לי להיות פחות פרודוקטיבית ויותר עייפה, לא מסודרת. אני חייבת סדר במוח דחוף. כשהיה לי שגרת בוקר וערב מסודרת, אני הרגשתי כל כך כאילו שלמה ושאני מספיקה הכל ושאני טובה במה שאני עושה. ועכשיו שאין לי את השגרה הזאת, וזה באשמתי כי אני בעצם גרמתי לזה לקרות, אני לא מקשיבה לעצמי, אני מחליטה לעשות מה שבא לי וליפול להרגלים הלא טובים. אני מרגישה שאני יכולה לעשות עבודה הרבה יותר טובה, להשקיע יותר, גם בעצמי, גם בעבודה שלי, גם בחברים, במשפחה, בהכל. אני באמת חושבת ששגרה של בן אדם מאוד משפיעה על מישהו ועל ההתנהלות שלו. אני גם מרגישה לאחרונה שאני מאוד לחוצה ומאוד מבולגנת. אני לא יודעת מה לעשות עם עצמי. זה לגמרי משפיע עליי, זה שאני לא סגורה על עצמי ב-100%. ואמן ואני באמת אצליח להעיף את ההרגלים הלא טובים האלה ולבנות לעצמי שגרות בריאות וטובות ונכונות לי כמיכל. אני חושבת שעדיין לא השתמשתי במכשיר הזה משיעין שחותך ביצים קשות. אז יאללה, בוא נראה אם הוא באמת עובד. הרגע גורלי, פליז שיחתך לי טוב. אופה, אופה, אופה. יו! זה אשכרה חתך לי את זה! זה לא חרטה ברטה. המכשיר הזה לעצלנים בלבד שאין להם כוח לחתוך את הביצה. וואלה, אני אתן לזה 10 מתוך 10. Not the greatest timing on my part. Should be better if they are really worth that. These are our 3 competitors.
להתייחס. אז הגיע הזמן לשינוי. אם אתם שמים לב, אני באה ל-2022 בגישה של בוא נתחיל דף חדש, בוא נעשה שינויים, בוא נשתפר ונהיה יותר טובים ממה שאנחנו. השנה בא לי להצליח את כל מה ששנה שעברה לא הצלחתי בו. אני פשוט מרגישה ש-2021 לא הייתה מספיק טובה כמו שרציתי, ואני רוצה לתקן את זה ב-2022. זה למה אני כל הזמן מחפשת שינוי ורוצה לתקן דברים בחיים שלי. אני מאמינה שזה אפשרי. לחיי שינויים טובים בחיים. אני עכשיו הולכת לכתוב באופן מסודר, ממש כאילו לפי שעות, את השגרות שלי. ואתם מוזמנים לכתוב ביחד איתי את השגרה שלכם. אתם לא חייבים לעשות אותה שגרה כמוני, אתם יכולים, רצוי אפילו, שתעשו את זה לפי מה שנוח לכם, שאתם אוהבים. אל תנסו לחיות חיים של בן אדם אחר, תחיו את החיים שלכם. וזה מאוד חשוב, כי הרבה פעמים מסתכלת על שגרת בוקר של יוטיוברית מחול, וכמה שזה מושלם, ואיך היא קמה בבוקר ועושה כושר, ואוכלת ארוחה בריאה וזה, ואני אומרת יואו, זה נראה מה זה כיף, ואני גם ממש רוצה, אבל זה פחות משהו שמתאים לאורח חיים שלי. מן הסתם שאף שגרה של אף אחת לא מושלמת, כאילו, בואו. גם לה יש רגעים שהיא פשוט יושבת ולא עושה כלום, וגם לה יש רגעים שהיא קמה במצב רוח על הפנים, אז חשוב שתזכרו את זה. זה שהשגרה שלה מאוד מהממת, לא הופך את השגרה שלכם ללא מהממת. וגם אם השגרה שלכם היא יותר כאילו איטית, או מהירה, זה לא עושה את זה טוב או רע, כאילו פשוט תעשו דברים שלכם עושים טוב. אז אפילו שזה נראה כל כך מדהים שהיא עושה יוגה ב-6 בבוקר, אם את לא אוהבת יוגה, אל תעשי, תמצאי משהו אחר שאת אוהבת, שטוב לגוף שלך, ותעשי אותו. אולי דווקא תלכי על זומבה. בוא נתחיל לכתוב. סיימתי לכתוב את שגרת הבוקר שלי. אני אישית רוצה לקום מוקדם ב-6 בבוקר. כמובן, אם אתם לא אוהבים לקום מוקדם, אז תקומו באיזה שעה שבא לכם. פשוט כשאני קמה מוקדם, אני מספיקה לעשות יותר דברים. וגם אני בן אדם של בוקר, ככה שהאנרגיות שלי הרבה יותר חיות בבוקר. אני לא נוגעת בפלאפון, זה הרגל שהוא לא טוב, ואני עושה מלא. לצחצח שיניים, לעשות את שגרת טיפוח הבוקר שלי, לפנים, לשיער. לכל זה יש לי רבע שעה, 6:15. אני מתחילה להתלבש, אם אני רוצה גם להתאפר, ואני מאפשרת לעצמי לשמוע מוזיקה, אבל לא להיות בפלאפון. רק בשעה 6:30 אני יכולה כבר לגעת בפלאפון. חשוב קודם כל לשתות כוס מים פושרים. אני מרגישה שחפרתי על זה כבר יותר מדי, למה צריך לשתות מים בבוקר. ואחרי זה לשתות כוס שתייה חמה. ב-6:50 אני עושה מדיטציה ומתיחות לגוף, כי על הבוקר זה חשוב, ככה שהגוף ישתחרר קצת, והמדיטציה פשוט מאוד מרגיעה אותי. ב-7:05 לסדר את המיטה. אני פשוט לא יודעת באיזה שעה ניקיטה יקום, הוא כל הזמן קם בשעה אחרת, הוא גם מתעורר מוקדם, אבל אני בטוחה שבשעה הזאת הוא כבר יהיה ער. יש לנו חוק כזה שמי שקם אחרון מהמיטה הוא זה שמסדר אותה. תכלס זה הכי הגיוני. אז לרוב יוצא שאני זאת שמסדרת אותה, כי אני קמה אחריו. פעם זה היה הפוך, אני הייתי קמה לפניו. לסדר את המיטה זה תמיד חשוב. גם אם לא עשיתם את זה בבוקר, לפחות תעשו את זה, אתם לא מבינים כמה שזה מסדר את הראש שלכם. ב-7:10 לאכול ארוחת בוקר קלה, לא משהו כבד מדי. ב-7:30 לכתוב ביומן מה אני צריכה לעשות באותו יום, את כל המטלות בית, דברים שקשורים לעבודה. 7:40 להתחיל לעבוד, וזהו, כאן השגרת בוקר מסתיימת והיום בעצם מתחיל. אני ממש אשמח לשמוע מכם מה אתם חושבים על השגרה הזאת, אם יש לכם איזה טיפים, איך לשפר אותה, אם כדאי לי להוסיף משהו, אם כדאי לי להוריד משהו. אני מאוד פתוחה לנסות דברים חדשים. אני לא אוהבת להישאר במקום אחד כל הזמן. עכשיו נכתוב את השגרת לילה. משנה מקום, משנה מזל. זאת שגרת הלילה שלי. מ-7 אני בעצם מתחיל את השגרה. אז אני מתחילה את זה במקלחת וטיפוח פנים לערב. ואז ב-8 מכינה ארוחת ערב, אוכלת אותה ביחד עם ניקיטה. כל שגרת הלילה זה עם ניקיטה. אחרי זה ב-8:40 נראה נטפליקס. יש לנו עד השעה 10 שזה מלא זמן. ואז בעצם אנחנו מתחילים לסדר את הבית ולסיים את כל מטלות הבית שלא סיימנו. אני ממש ממליצה לכם לא לשמור דברים למחר. זאת אומרת, תחשבו על זה שאם תלכו לישון בידיעה
שסיימתם לשטוף כלים, לסדר את החדר, לקפל כביסה, אנא ערף, אתם תרגישו הרבה יותר טוב כשתקומו בבוקר, תתחילו את הבוקר על רגל ימין, כי לא תצטרכו להתחיל לסדר דברים, זה יהיה מוכן מראש, כאילו איזה כיף זה לקום לבית מסודר, כי בעצם דאגתם לעצמכם. המיכל של האתמול דאגה שלמיכל של המחר יהיה כיף לקום בבוקר. קנה לגבי, תכינו לעצמכם כריך לילה לפני, תכינו בגדים לילה לפני, תסדרו את התיק לבית ספר לילה לפני. בשעה 10:30 זה משהו שהוא הכי לא מתאים לי, וזה משהו חדש שאני מוסיפה לשגרת ערב שלי. כמו שאתם יודעים, אחת המטרות שלי זה לקרוא לפחות ספר אחד בשנה. בגלל זה הוספתי את הלקרוא ספר, כי אני יודעת שאם אני לא ארשום מתי אני צריכה לעשות את זה, אז אני פשוט לא אעשה את זה. בשעה 11, שזה נורא מוקדם, לפחות בשבילי, לא יודעת מה איתכם, ללכת לישון. אני לא רוצה לישון אחרי השעה 12, בלי פלאפון. זאת אומרת, לא רואה סרטונים לפני, הפלאפון לא על המיטה. הדבר היחידי שאני רוצה להשתמש בפלאפון זה כשעון מעורר. מעכשיו אני לא רוצה להירדם יותר עם פלאפון. זה גם לא כדאי בגלל הקרינה של הפלאפון. מאמינה בעצמי שאני אצליח, אני אעדכן אתכם אם הצלחתי. אני אנסה את השגרות האלה במהלך החודשים הקרובים. תראו מי הגיע הביתה, ניקיטוש. הלכת עם המרץ שלי לעבודה. כן. וואי, איך אתה אוהב לפרגן לי. צריך למרץ, אגב. וואלה. עדיין נמכר איפשהו? כן, הקישור בתיבת מדע למטה. איך היה בעבודה? בסדר. המצאתי לנו שגרת לילה חדשה. בלילה? כאילו לישון? גם, אבל כאילו, אתה יודע, מתי רואים נטפליקס, מתי הולכים לישון, מתי עושים שגרת טיפוח פנים. אמא, לא, אמא, רוצה לישון, לא רוצה לישון, לשחק פלייסטיישן. לא, מעכשיו לא משחקים פלייסטיישן. תעשה מה שבא לך, תכניס לשגרה שלי, אתה רק מצטרף לחיים שלי. טוב, אז כאן אפשר לראות אותי מסיימת את היום שלי. אני מקווה שנהניתם מהוולוג. אם כן, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני מזמינה אתכם לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק לעוד תכנים ממני. וזהו, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך, אוהבת מלא. ביי אוש!